מה קורה יוטיוב, ברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ שלי, והיום אנחנו עם סרטון פוט צ'מפיון. אז כן, זה סרטון שני שלי היום חברים, תנו בלייק בשביל שזה יקרב את הסרטון, כי יכול להיות שבגלל שזה סרטון שני הוא לא יקבל חשיפה מספיק כמו כל הסרטונים שלי. תירשמו לערוץ אם בא לכם לעזור לי להגיע ל50,000 רשומים עד הראשון לראשון 2021. זה באמת ממש קרוב, זה אפשרי. חסרנו בערך 1200 סאבים, שזה בשבילכם כלום. אני בטוח שיש פה עכשיו אנשים שרואים את הסרטון שלא עשו סאב, אז לכו עכשיו תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמונים, אתם רוצים לקבל התראה על כל פעם או שעולה סרטון או שאני עולה לייב, ויאללה, בואו נתחיל. אז מי שזוכר, היה לי פה את סיסוקו, אבל חברים, פוגבה סוף סוף חוזר אלינו. יש לי בסביבות בוא נראה 125,000 בצד. אני צריך עוד כסף לחסוך, ואני אביא גם שחקן אפילו יותר טוב מפוגמה. אבל השינוי הראשי בקבוצה, באמת המרכזי בקבוצה, זה בתפקיד ה-LB. הסרטון הזה, מה שאתם רואים עכשיו, זה מלפני כמה ימים. עשיתי את אדם, ידעתי שיש לו הגבלה של זמן, אני חושב שהיה לו משהו בסביבות השבוע. הנה עכשיו אתם רואים את תכף תראו את האנימציה של הקלף. 96 פייס, העלו לו ל-80 דיפנדינג, שזה פשוט מטורף. יש לו דריבל חזק, פיזיות גבוהה. בואו נראה את האנימציה שהוא יוצא. תכף תראו אותו יוצא, והוא עושה את הליכת הפינגווין. אדם האלבי, ספרדי, מהליגה האנגלית. יש הרבה פרויים שמשחקים איתו סיבי, שזה גם אפשרות יפה. אם יש לכם נגיד ווקר, ואדם אפשר להחליף ביניהם, לא הייתי ממליץ על זה כרגע, אבל זה יכולה להיות אופציה באמת מעניינת. אז הנה השחקן שמצטרף אלינו כרגע, הוא על 8. אני מקווה שיום אחד איכשהו אני אצליח לשלב אותו על 10. אני חושב שזה שחקן באמת שהוא יכול להספיק בערך לשלושה חודשים הקרובים. אני לא חושב שהוא יכול להחזיק עד הסוף, כי הולכים לצאת קלפים באמת שבורים. אני מאמין שהם יצאו גם קלפים יותר טובים ב-LB, אבל כרגע הוא טוב לחודשיים שלושה בוודאות. ובואו נראה את הקסטום טקטיק שלי לפני שנתחיל. אז אני עובר ל-442. פה אני צריך על בלנס 5-5, בלנס 5-5-2-2. עברתי לזה לא מזמן. נאמר ואמבפה בחלוצים, רשפורד ולוקאס מורה בקו, פוגבה וקנטה קשרים אחוריים, ורביעיית ההגנה שלי באינסטרקשן. שני החלוצים גטין ביין, שני הקשרים האחוריים ושני המגנים סטי בק וואטאקינג, וגם קאבר סנטר לקשרים האחוריים. נגיד לכם מה, עכשיו יום ראשון, שעה 1 בצהריים, ואני עכשיו רק מתחיל את הפוט צ'מפיונס. יש לי עוד לערוך את הסרטון הזה שיעלה בערב. טוב, הולך להיות פוט צ'מפיונס מאוד ארוך היום. יש לנו משחק ראשון, בוא נראה מהיריב שלנו. וואו, קבוצה חלשה מאוד, פיפא 007. אובמה יאנג, סיסוקו. אני לא זוכר איך קוראים לחלוץ הזה אפילו, משהו עם W, אלן ויינלדום, הגנה של תחילת שנה. לא, איזה תנועה מיותרת. נאמר, לרחוק עם הראשון, 1-0, דקה רביעית. יהיה פה משחק הכי קל שיכול להיות. זה השני, נאמר עם השני, דקה 11. מת שיהיה פה רייג' ב-3-0. שלישי כמובן. תן לי סימנים של רייג' קוויט, משהו. אני מת. אני יוצר לו, אולי הוא יוצר לעשות בעצמו. לפעמים זה עובד, לפעמים לא. איזה טראי ירדו. קנטה. תקשיבו, הולך להיות פה משחק ארוך מאוד נראה לי. איזה הזוי שאנשים באמת נשארים בשביל 400 נקודות האלה לרייבלס. לא מעניין אותי כלום, אני הולך להפקיע לו כל כך הרבה, שהוא לא ישכח את המשחק הזה בחיים אם הוא לא יוצא. החלטתי לקצר לכם את המשחק הראשון. החלטתי לוותר לו בסוף, נגמר רק 8. בוא נראה, יש לו רובן רגיל, זה טירוף. מה הוא עושה? הוא עושה אתגר הולנדים? יופי אדמה. 1-0. שיחה גדולה לנאמר, יאללה. עושה לו ככה. יואו! לא מאמין שהוא יפקיע את זה. 2-0. טוב, שיהיה לי משחקים קצת יותר רציניים, אני אהיה קצת יותר באנרגיות. אני אתחיל להתעורר על עצמי, אבל כרגע הם נותנים לי שחקנים באמת גרועים.
איזה גול, אני בוכה. אני עוצר לו, אולי הוא יצא. נופ. מה יש לי אנשים היום, יואו. תראו, בפיגור 3-0, והוא עומד עם הבלם, והוא מוסר בין אחד לשני, כאילו... משחק שלישי, הרבה אדומים, סיסוקו רגיל, זה טוב. גם זה אמור להיות יריב די פשוט. הנה הראשון, נאמר, טעות שלו. ניקח את זה, דקה שביעית. איזה... לוחם האדם הזה. הנה השלישי. גם הוא לא עושה רייג' קוויט. או, סוף סוף. סוף סוף נראה לי. לא נדבר יותר מדי. לא, בבקשה, יש. הייתי בטוח שהוא יכול לעשות איזה חילוף. יאללה, זהו. נכנסנו לאנרגיה, הוציא שלנו. רייג' קוויט ראשון, משחק שלישי. אנחנו בשלושה ניצחונות, בלי הפסדים בכלל. נמשיך למשחק הבא. יריב הבא שלנו... אני חושב שיש לו קבוצה יותר טובה מכל הקבוצות האחרות, אבל... עדיין לא ברמה ש... שכאילו עכשיו אני רואה את הקבוצה ואני אומר יו, זה באסה. נכנס, איזה יופי. לא אמנתי אפילו שזה ייכנס. איזה גול קליל. יש פה עוד רייג' קוויט, בבקשה אלוהים. יש! איזה חשוב זה הדברים האלה. זה באמת קצר לי את הזמנים, אני משחק פחות, אני חד יותר. משחק חמישי. מה זה, זה אותו קבוצה כמו הקודמת נראה לי. דה בריינה רגיל, לא טוב. דה בריינה רגיל, לא טוב. איזה גול באס, גול טוב שלו. אין לי מנוחה, מה זה בשבילך? עושים את הראשון, יופי, 1-1. לא מאמין שהוא, פנדל? יופי. נראה לי זה גול, כן. עוד פנדל. איך הוא מחטיא את זה, אמבפה? ננסה לעשות צ'יפ לחיבור. יואו! ראשפורד מכניס את זה, כן. 3-1. אם אתם בזווית כזאת, תיבטו, אל תתביישו. האמת, שבהתחלה שהוא שם לי את הגול הראשון, הייתי בטוח שכאילו יהיה פה משחק ממש קשה. בינתיים אני קרוב לרייג' קוויט. אם הוא יהיה גבר, הוא יצא. אם הוא יהיה גבר, עכשיו הוא יוצא. בוא נעצור לו. אולי אגיד יאללה. כך. לא, אבל למה אתם טריירדים? למה? 5-1, מה יהיה במחצית השנייה? מה יכול להיות? מה? איזה יופי, איזה יופי, אני מת. אמבפה! אני מת, יופ. איזה גול. יואו! איזה גול טיק טוק זה אמור להיות. איזה התעללות כבר. אני לא מבין את האנשים האלה. כלום טוב לא יצא לך במשחק הזה. לא ביטחון. אז תרוויח את 400 נקודות שלך, סבבה. מת. מת, מת, מת. מת ממה שקורה במשחק הזה. אם הגעתם עד לפה, תנו ידעת שהגעתם עד לפה, תרשמו אשטג אדמה בתגובות, אני אסמן לב לכל מי שירשום. פרגנו בלייקים, עוד לא פרגנתם, וכמובן תרשמו לערוץ, בוא נגיע ל-50 אלף רשומים כמה שיותר מהר, וזהו, נתראה בסרטון הבא שזה מחר, יאללה ביי.